שלום לכולם, השם שלי הוא אלכס, היום זה החלק השני במשחק החדש של הגן של בנבן. אם עדיין לא ראיתם את החלק הקודם שבו נכנסנו למסעדה של ג'מבו, לכו תראו. אנחנו ממשיכים באותה נקודה, הצלחנו להגיע למטבח וראינו שם חזיר ענק שבעצם אכל אותנו, אבל עכשיו יש המשך למשחק, אנחנו הולכים להילחם בחזיר אחד על אחד. האם אני אצליח להרוג אותו? בואו נתחיל. אוקיי חברים, זה המשחק. זה הבוס פייט בפרק הקודם במסעדה של ג'מבו. בעצם הגענו לשלב של החזיר והחזיר לא היה אופציה להילחם נגדו, אז עכשיו אנחנו בעצם הולכים להילחם בשלב של החזיר. אנחנו ממשיכים באותה נקודה, זאת הדלת שהייתה מקודם. אוקיי, we always welcome kids, this promised host. אוקיי, מה הוא עושה פה? אוקיי, אנחנו תמיד מקבלים ילדים בצורה חמימה כמו טוסטים. מה? הורג אותי, מה קורה פה? הצילו! עוד איפה אחריי, תקשיבו, הוא מלחיץ אותי. הוא מלחיץ אותי, אני יכול, יש לי את ה... אני יכול, הוא הורג אותי. הוא חמוד, הוא הורג אותי, אני יכול לגעת בו. טוב, אני לא יודע אם אני רוצה לגעת בו או לא. אוקיי, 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 הוא לא, הוא, אוקיי, אוקיי, זה ההמשך של המשחק, עכשיו זה השלב של ה-Down with dinner, now clean up the mess, put, אנחנו צריכים לקחת 7 צלחות לתוך המכונה, לקבל מתנה, זה בעצם אותו שלב שכבר היה פעם שעברה סוג של, רק שהפעם יש את החזיר, והפעם אנחנו יכולים להילחם נגדו ו... להרוג אותו, יכולים להרוג את החזיר, בתקווה שנצליח להרוג אותו. קודם כל נאסוף את כל הצלחות שיש פה. אתם רואים שעל השלט יש סימן של מתנה, זאת אומרת שאנחנו צריכים לקבל מתנה, ואחרי שנקבל מתנה נוכל בעצם להפעיל אולי את הרחפן או לא, אני לא יודע, הוא לא מנסה לאכול אותי, הוא חמוד, הוא חזיר חמוד, לא כמו ג'מבו. ג'מבו פעם שעברה ניסה להרוג אותנו ולהתנקש בחיינו, וזה היה הרבה יותר קשה של המשחק הקודם. בינתיים אני לא יודע איך הוא יהיה בשלב של הבוס, אולי עוד מעט יתעצבן עלינו וינסה לאכול אותנו, אני לא יודע. בינתיים הוא לא רעב אז הוא לא תוקף אותנו. בוא נראה כמה צלחות הסקתי. 1, 2, 3, 4, 5, 5, חסר לנו עוד 2 צלחות. איפה יש פה עוד צלחות שפספסתי? אני מבין, פה יש עוד צלחת אחת. אוקיי, וחסר לי עוד צלחת אחת אחרונה שהיא נמצאת. איפה הצלחת האחרונה? אני לא רואה אותה. אני לא רואה את הצלחת האחרונה. מצאנו את כל הצלחות. עכשיו הוא עצבני עליי. לאן הוא רץ? לאן הוא רץ? הוא רץ, מה? וואו. וואו, הוא שבר את הקיר, מה, הוא נכנס, מה, הוא הרגע נכנס לתוך הקיר, הוא רץ לתוך הקיר, שבר את המסעדה, שבר את הקיר, הצליח לבנות דלת וסגר אחריו את הדלת. וואו, זה היה מטורף, מרשים ביותר מה שקרה פה הרגע. תודו שלא ציפיתם לזה, גם אני לא, בכל מקרה, אוקיי, בואו נשטוף את הצלחות. ונקבל מתנה, איפה המתנה? או, זה שלט, יש פה שתי כפתורים, 1 ו-2. 1 ו-2, אוקיי. אוקיי, בואו נמשיך. ואולי הוא רק רצה שאני אסדר לו את המסעדה כי לא היה לו כוח, ועכשיו הוא ינסה לאכול אותנו. אני לא יכול לעבור מפה, אוקיי, אין לי מעבר מפה, אז לאן אני הולך? אוקיי, פה אולי יש מעבר? מצאתי את המעבר, אוקיי, אוקיי. עכשיו הוא נמצא למטה. Don't find the chef, לא להכיל אותו, אוקיי, הוא נמצא למטה, מה אני עושה? אני יכול להכיל אותו. אני לא רואה שיש לי אופציה אחרת. הוא מנסה להכיל אותו, או זרקתי לו קופסה. הוא הולך לאכול, רשום פה לא להכיל אותו, אבל אני... בכל מקרה מאכיל אותו. הפתרים, אוקיי, אני אכלתי אותו בטעות, אני מצטער, הוא עכשיו הוא נראה לי עצבני עליי, למרות שהבאתי לו אוכל, אז אני לא יודע למה, טוב, אני רוצה, מה קרה פה? אמרו לי ללכת אחריו, הלכתי אחריו, הוא הרג אותי, מה? להכניס מטבע, איפה להכניס מטבע? אוקיי, אוקיי, מה היה פה הרגע? אני בשוק. אני חשבתי שאני אמור ללכת אחריו, אמרו לי ללכת אחריו. אולי הייתי אמור, אני לא יודע, אמרו לי ללכת אחריו, הלכתי אחריו והוא בא אליי והוא הרג אותי. מה?
אפטר הים, אולי, אולי אני אמור ללכת מפה, אוקיי, אני כנראה אמור ללכת מפה. כי אם אני קופץ למטה, אז הוא אוכל אותי, הוא עדיין רעב, עדיין רעב, אוקיי, זה השלב של הבוס, אוקיי, הוא למטה, איפה הוא, אוקיי, הוא פה, מה אני יכול לעשות, יש לי רחפן. הוא רוצה את האוכל, אני חייב... לא, נפלתי למטה עוד פעם, מציל פה! מאמין, נפלתי למטה, איזה טעות. איזה טעות, אם נופלים למטה, הוא הרגע... אוקיי, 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 אני מצטער, אני... איך נפלתי למטה? טוב, אני ממשיך. אוקיי, יש לי פה כפתורים, אני יכול ללחוץ, יש לי פה רחפן, אני יכול ללחוץ על הרחפן, אופה. אופה, זה לא עשה כלום. הרחפן, זה לא עשה כלום. זה לא פועל. אולי אני צריך קודם כל את השני. לא, הוא אוכל! הוא אוכל את האוכל! לא, הוא גודל! הצילו! לא, אם הוא אוכל את האוכל, הוא גודל והוא הורג אותנו. וואו, אנחנו צריכים למנוע ממנו לאכול את האוכל כדי שהוא לא יאכל. אוקיי, אז אני קודם כל צריך את זה, כי הוא קודם כל רץ לפה. אז עכשיו אולי את זה, להפעיל את זה. וואן, אוקיי, זה הרחפן של זה. אני מנסה ללכת אליו, פוץ, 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 פוץ. עוד פעם הוא הרג אותי! אני לא מבין איך להשתמש ברחפנים. אני לא מבין איך להשתמש ברחפנים, יש לי 1 ו-2. אבל זה לא עושה כלום 1 ו-2. left mouse button to use the drone on the left. אוקיי, בצד הימני זה הרחפנים הימניים, בצד השמאלי זה הרחפנים השניים, אוקיי. יש, הצלחתי. הצלחתי, לא, הוא הולך לשני, שיט, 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 הוא הולך לאוכל השני, זה הרחפן, בצד הימני זה הרחפן הזה, יש, הצלחתי, יש, אוקיי, אסור שהוא יגיע לאוכל, זוז ממני, זוז, תאכל את זה, אני אמות, יש פה עוד אוכל, לא, אין פה כלום, אני לא רואה כלום, לא, עוד פעם נפלתי למטה, די, למה אני נפל כל פעם למטה, מה, אני לא יודע ללכת? מאמין, איך אני כל פעם נופל למטה, איך? זה לא הגיוני שאני נופל למטה, אוקיי, עכשיו אני יודע מה לעשות. יש שם עוד כפתור, אולי הכפתור שם מדליק לי את האור, אני לא יודע. אולי הכפתור שם מדליק לי את האור, כי זה הצלחתי. אני הולך יותר מדי קרוב לקצה, ואז אני נפסל ככה. הצלחתי, עכשיו אין לי פה רחפן, עכשיו נהיה חשוך. מה אני עושה? אין לי פה רחפן. חשוך לי פה, אין לי רחפן. אוקיי, אולי ברגע שהוא יתקרב אז יהיה לי רחפן? עדיין חשוך לי. אולי ברגע שהוא יעבור לפה יהיה לי אור? אני לא יודע, אני לא רואה כלום. חשוך לי פה. אוקיי. לא, אוקיי. אוקיי, הבנתי, רק נדלק האור רק ברגע שהוא עובר שלב שם, אבל בכל מקרה אני צריך לעשות את זה ממש מהר ולחכות שם, כי יש שם עוד אחד שמצליח לאכול אותו. אוקיי, אני חושב שזה קשה. זה בוס קשה, הוא גם שמן, אבל הוא רץ ממש מהר, ממש רעב. צריך לעשות את זה ממש מהר. צריך לחכות שהאור ידלק. ואז ללחוץ פה עם הרחפן. כרגע אני לא רואה רחפן. אוקיי, נדלק האור. איפה הרחפן? אין לי פה... לא, עוד פעם נפלתי למטה, אבל לא היה לי רחפן. לא היה לי רחפן. איך אני עובר את זה, חברים? תקשיבו, זה בוס קשה. לא היה לי שם רחפן, אז אני לא יודע מה לעשות. לא היה לי רחפן. איך אני עובר את זה? אולי אני אמור להביא את הרחפנים אליי, להגיד להם להמשיך לעוף. יודעים מה? אני חושב שאני צריך להביא את הרחפנים אליי, להגיד להם להמשיך לבוא לפה. להמשיך לבוא לפה ולפה. אוקיי. לפה. הצלחתי אחד. איפה האור? אני לא רואה כלום, חשוך לי פה, תדלק האור, יופי, פה, מהר, אני את כל היום. הצלחתי, עכשיו אני צריך ללכת לשני,
אמרתי, אסור לי גם ליפול למטה. מהר, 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 מהר. אוקיי, הצלחתי, עכשיו אני צריך את הזה פה מהר, שיט, הוא רץ ממש מהר. הוא רץ ממש מהר, אין לי אור, אין לי אור, אין לי אור, הוא רץ ממש מהר, אוקיי, הצלחתי. הצלחתי, אני חייב שהאור גם ידלק בצד השני. אני חייב שהאור ידלק. חייב שהאור ידלק. אוקיי, האור נדלק. בואו נעשה את זה פה מהר, מהר, מהר. זה האחרון, זה האחרון, לא, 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 למה זה לא עובד? למה נפלתי למטה? למה? זה האחרון, זה האחרון, הוא לא עבד לי, הוא לא עבד, תקשיבו, הוא לא עבד, זה האחרון, אני הייתי... הייתי בטוח שאני מנצח אותו. הייתי בטוח שאני מצליח. וואו, קשה. טוב, עכשיו אני מצליח, לא מעניין אותי. אני עכשיו באמת מצליח. כי זה הראשון. כי אסור, אסור להיות בלחץ. המוזיקה פה מלחיצה אותי קצת בלחץ. הצלחתי, לא הצלחתי, זה עבד, זה עבד. אוקיי, אני רץ לשלישית. רץ לשלישית. אוקיי. עכשיו אני צריך אור. עכשיו אני צריך שידלק את האור, כי אני לא רואה כלום. אני לא רואה כלום, אני נדלק האור, אני אבוא לפה. מהר, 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 אני אגיד כל היום, מהר. סע, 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 הוא לא נוסע. טוב, אני צריך לשני. הוא היה קצת איתי, הוא היה קצת איתי. סע, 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 סע. עכשיו אני צריך את ה... נשאר לי עוד שתיים, נשאר לי עוד שתיים. זה... איפה, איפה הרחפן, איפה הרחפן, איפה הרחפן, איפה הרחפן. יאללה, סע. נשאר לי עוד אחד אחרון. תפס אותי, איך הוא תפס אותי? הייתי איתי מדי, הייתי איתי מדי. הייתי איתי מדי. אני מנסה, אני באמת מנסה. אני מנסה, אבל זה קשה. קשה. זה אחד, אולי אני צריך ללחוץ רק לחיצה אחת, ואם אני לוחץ כמה לחיצות זה משגע את הרחפנים, ואז זה לא עובד טוב. ננסה ללחוץ פעם אחת. פעם אחת יעשה נראה לי את העבודה. עשיתי שלושה, נשאר לי עוד שלושה לפי דעתי. יאללה, סע, סע. הרחפן פה בעייתי. אוקיי, הרחפן הזה קצת בעייתי, הוא ממש איתי. ממש איתי, סע. סע. יופי. נשאר לי עוד שתיים. לא, הוא רץ ממש מהר, הוא רץ ממש מהר. סע, סע. טוס. יופי, נשאר לי עוד אחד. עוד אחד אחרון, וחשוך לי פה, אני לא רואה אותו. זה אחרון, יאללה, סע. סע. סע, לפני שהוא יבוא, סע. איפה הרחפן, איפה הרחפן, אני לא רואה פה רחפן. יש, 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 יש. הצלחתי, הצלחתי. יש! הצלחתי, הוא לא הצליח. זה משהו. וואו, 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 הוא תובע, מה? תפסו אותו, מה קרה פה הרגע? וואו, וואו. וואו, זה מטורף, הרגע, יש פה, תפסו אותו, אוקיי, אוקיי, הצלחתי להרוג אותו, לאיפה אני רוצה ללכת, לפה או לפה, אני אלך לפה, אני אלך לדלת הזאת, מה יש פה? מה יש פה בדלת הזאת? אוקיי, אוקיי, חברים, הוא משתזף בחוף הים, הוא מת, או המפלצת תפסה אותו, הוא מת, זה סתם, הוא חושב שהוא בחוף הים, הוא לא בחוף הים. בכל מקרה, אם אהבתם את המשחק, תנו לייק, תגיבו, תעקבו אחרי הערוץ, אם אתם רוצים לשחק במשחק המטורף הזה בעצמכם ולנסות לנצח את החזיר, אני משאיר לכם הורדה למטה, אוהב את כולם, נתראה בסרטון הבא.